ישיבת אורות שאול בשבילי זה שער גדול לעבודת השם ולקדוש ברוך הוא. זאת ישיבה שמביאה הרבה שמחה, הרבה אור, הרבה חיים. זאת תורה עמוקה עם לב חזק ואחריות לעם ישראל. מימוש חזון של איך התורה צריכה להיות. בשנה האחרונה ראשי ישיבת אורות שאול החליטו לעשות עוד צעד משמעותי למען עם ישראל והעבירו את הישיבה לתל אביב. דרום תל אביב זה לא מקום קל, זה מקום קשה, ואנחנו רוצים שיהיה לנו דיאלוג וקשר ושותפות והשפעה ועולמה של תורה בתוך המרחב הגדול על תל אביבי, שהוא גם ישפיע על כל מדינת ישראל. המעגל הפנימי הינו המשך לימוד תורה עמוקה שנוגעת בלב ומחברת. אנחנו רוצים להיות ישיבה שיש בה בשורה, שיש בה אמירה. לימוד התורה מבקש לחתור למשמעות. אני רוצה לדעת את דבר השם, כי אני מאמין שהשם אומר לי משהו, שהוא מדבר איתי דרך התורה. אני רוצה להבין מה הוא אומר. מצד אחד, עולם של תורה שכלתנית, רציונלית, למדנית, עמוקה, יסודית, מקצוענית. מצד שני, עולם של לב, של רגש, של עבודת הנפש, של עבודה פנימית, של מעגלי שיח. של מעגלי הקשבה עצמית. והצד השלישי זה העולם הציבורי, האתי. אני חושב שהחיבור של שלושת הדברים האלה ביחד יוצר פה משהו ייחודי ומאתגר. המעגל השני הינו השותפות של הישיבה במרחב השכונתי, הן בהזמנה לתוך בית המדרש והן ביציאה החוצה, במעשה חסד ובהשמעת קולה של התורה והמסורת היהודית. אנחנו רואים יותר בחורי ישיבות, במקולת, בגן, משחקים, בכל הרחובות פה, ויותר מוסיף ביטחון, יותר כיף לנו. הישיבה פתחה את שעריה בצורה נפלאה למגוון מאוד מאוד רחב. של תושבים, בין אם זה קשישים שמגיעים לפה, בני נוער. הילדים שלנו מגיעים לכאן ללמוד פה בחברותה עם בחורי הישיבה. יש לנו יותר שיעורי תורה. זה עושה לי טוב שאני שומעת את הזמירות ואת התפילות שהם מתפללים בכל רם. אני רואה את הפנים הנחמדות שלהם. אתה יכול לבקש עזרה אם צריך. הם לא יגידו אף פעם לא. בזיז מעשים, בעול תנועות, ונותנה להמתין, ולא זמן לחכות, ירידת הדורות. בעיר העברית הראשונה ובירת התרבות של ישראל קיים צמא רוחני גדול, ומטרתה של הישיבה היא לקחת חלק פעיל במרחב התל אביבי ולהשמיע את קולה הייחודי של תורת הישיבה. חנוכה, באו מלא בחורים של הישיבה עם טופים ועם גיטרות וישובו בבית קפה שכונתי שלא קשור בכלל לדעת. אנחנו שומעים את השירה של שירי חנוכה והחבר'ה מגיעים, ההתרשות הייתה עצומה. ברגע שאתה חלק מהשותפות בתל אביב ואתה בא כשותף, לא כמתנסב, אנחנו כבר רואים את זה, את ההשפעה שמתרחשת, את הקשרים שנוצרים, את המפגשים שמתהווים, ואין לי שום ספק שאנחנו עושים את הדבר שהוא כל כך חיוני היום לעם ישראל. המעבר של ישיבת אורות שאול לשכונת שפירא היא מבחינתי מהפך. אנחנו מאמינים שהישיבה בתוך השכונה יכולה להיות דוגמה של אחדות. אהבת אדם, אהבת ישראל, אהבת עם ישראל ואהבת תורה, כל הדברים האלה יכולים לשבת ביחד. מי שמאמין בנוכחות הציבורית שלנו, מי שמאמין בחשיבות הגדולה של גשר בינינו לבין הציבור, ומי שרוצה שצליל היהדות שישמע במדינת ישראל ושישמע במרחבי תל אביב, יהיה צליל שאנחנו אומרים אותו. צליל לא מקטב, אלא מקרב. צריך לעזור לנו. צריך לעזור לנו כדי שנוכל להגשים את המשימה הזאת. בואו והיו שותפים של ישיבת אורות שאול. עכשיו תורה של תל אביב.